נוסעים לטייל ביוון בקיץ? יסו! אין כמו לנסוע בקיץ לחופשה ביוון. אם כבר הגעתם ליוון ונחתתם בסלוניקי, שווה יהיה לכם המאמץ לנסוע עוד כשעתיים בין הרי מקדוניה ולהגיע לעיר הנקראת קסטוריה. קסטוריה היא עיר יוונית מודרנית הנמצאת לחופו של אגם רוסיטדה בחבל מערב מקדוניה שביוון. מיקומה מיוחד הוא במשולש הגבולות של יוון, מקדוניה, יוגוסלביה ואלבניה. העיר בנויה על חורבותיה של העיר העתיקה קיליטרון. מלבד אוצרות היופי הטבעי שלה, העיר חווה את ייחודה לאדריכלות האיכותית שהתפתחה בה במהלך השנים. עיקר ייחודה של קסטוריה הוא במבנה שלה. את יופייה ניתן לראות מהמקומות הגבוהים מהערים הסובבים אותה. העיר בנויה על מורדות הגבעות לחופי האגם, והיא יושבת על אי עם חיבור מאוד צר ליבשה, ואת האי מקיף אגם רוסיטדה. הבניינים בנויים על צלעות הערים, ולמרגלותיהם גגות הרעפים האדומים של הבניינים נראים מהערים כמו מחרוזת אדומה היוצרת אחדות. ההשתקפות סביב האגם המקיף את האי הוא מה שמייחד אותה לעומת מקומות אחרים ביוון. לאורך האגם המקיף את האי ישנה טיילת ארוכה, כשסביבה ממוקמים בתי קפה, בהם ניתן לשבת ולצפות וליהנות מהנוף ומהטבע המיוחד סביב האגם, מהברבורים הלבנים השתים לאיתם, לצפות בתחרויות שייט בקייקים וליהנות מהאווירה הרגועה. Μια μέρα ίσως να ξανασυναντηθούμε σε μια παρέα, σε ένα σπίτι φιλικό και σαν δυο ξένοι ξανά. חובה לבקר בטברנות המסורתיות הנמצאות בעיר והמקיפות את האגם וליהנות מחוויות קולינריות חדשות עם תבשילים מקומיים ומהכנסת האורחים החמה. מומלץ מאוד להקיף את חצי האי בשייט, בו ניתן לראות את העיר במלוא הדרה וקסמה, על בתיה הבנויים על מורדות הערים עד גדות האגם, בתי האחוזות הגדולים והסביבה הטבעית המדהימה. סמוך לאגם, בצד הצפוני של העיר, ממוקמת מערת נטיפים, הנקראת מערת הדרקון, שנפתחה לפני כשנתיים. יופייה הטבעי של המערה הוא בזכות צורות הנטיפים והסקיפים בגדלים המיוחדים שלהם, וארבעת האגמים שבשטחי הסיור, היוצרים חוויית ביקור מרשימה. הטמפרטורה במערה אחידה לאורך כל השנה, והיא 16 עד 18 מעלות צלסיוס. מערת הדרקון היא מהמערות המדהימות והמטופחות ביותר ביוון. מנזר הבתולה הקדושה מווריוטיסה ממוקם סמוך לאגם. במנזר השתמרו ציורי קיר חיצוניים ופנימיים מרהיבים המספרים על קדושת המקום. גם בקסטוריה יש היסטוריה יהודית. יהודים עוד היו מהמאה העשירית שהקימו קהילה כלכלית משגשגת שנהנתה מהיוקרה הרוחנית בזכות הרבנים הגדולים שהיו בה.
עיריית קסטוריה בנתה מצבה בשנת 1996 לזכר יהודי קסטוריה שנלקחו על ידי הנאצים למשרפות ב-24/3/1944 מאותו מקום בו המצבה נמצאת היום. ברחבי העיר תוכלו לראות את הכנסיות הביזנטיות והפוסט-ביזנטיות שהשתמרו מהמאות ה-17 עד ה-19, המרהיבים ביופיים ובצורת הבנייה והקישוט המיוחדת שלהם באותה תקופה. את הכנסיות הביזנטיות בנו עשירי העיירה שעסקו בסחר פרוות. נקודה מרכזית בעיר, שהיא גם סימן ההיכר של העיר קסטוריה, היא כנסיית גבירטינוס קורטיוטיסה או קמלדיקי. הכנסייה ניצבת על האקרופוליס הביזנטי והיא גולת הכותרת של מערך הביצורים של קסטוריה. זוהי כנסייה עם 3 חצאי כיפות וכיפה מרכזית המכסה את החלל המרכזי ומעניקה למבנה זה את אופיו המיוחד שיצר האדריכל בין התקופה הביזנטית, והשראתו ניכרת גם בעיטורי המשטחים. ברחבי העיר תוכלו לראות את בתי המידות הניצבים בה והמעידים על אושרה במאות ה-17 עד ה-19, אשר משמרים בנאמנות את האדריכלות המוקדונית המקורית. האחוזות בקסטוריה הם בדרך כלל מבנים דו או תלת קומתיים, שבהם 2 הקומות הראשונות בנויות אבן וכוללות מעט מאוד פתחים. הקומה העליונה בנויה חומרים קלים יותר ומכילה סדרה של חלונות גדולים. רוצים לראות איך היו בני אדם בתקופה הנאוליתית? בקרו בקסטוריה במוזיאון האקולוגי הראשון ביוון, היישוב על גדת האגם דיספיליו, שלוקח אתכם למסע למעמקי ההיסטוריה של שרידים מהתקופה הנאוליתית המוקדמת. במוזיאון שוחזרו מספר בקתות שנבנו על משטחים מוגבהים על שפת האגם. בתוך הבתים שוחזרו כלי החרס ששימשו להגשת נוזלים ומזון של אותה תקופה. לצד הבתים באגם ישנן סירות עץ המעידות על התקופה הנאוליתית. אחת לשנה נחגג חג הפרחים בקסטוריה, הנמשך 3 ימים. בעת ביקורי נאספו בערב כל תושבי העיר ונכבדיה מסביב לבמה המרכזית בעיר, ונהנו מריקודים יוונים מסורתיים, כאשר האזרחים וראש העיר משתתפים בהם, ואף להקת בנות מקומית מראה את שליטתה בריקוד היווני המסורתי. בעיר ישנם מוזיאונים נוספים לבקר בהם. מוזיאון בובות השעווה עם התלבושות המיוחדות. במוזיאון מוצג אירוע חתונה המסורתי שנערך עם כל המשתתפים והתלבושות והאירוח העשיר שהיה באותה תקופה. בשאר החדרים במוזיאון מוצבות בובות השעווה המראות את הפעילות היומיומית שהתקיימה בתקופה קדומה יותר. בחצר הפנימית של המוזיאון
מוצגים מספר סגנונות מיוחדים של מרפסות חיצוניות שעד היום נראות ברחבי האי. כדאי לבקר במוזיאון הפולקלור הנקרא הקרבטה, בו תוכלו לראות את סגנון הריהוט המיוחד שהיה בתקופות השונות באזור, חדרי האורחים, האמבטיה, חדרי שימור המזון בקדים ועוד חדרים מרועטים כאשר סיפורים וסודות עופפים אותם. באחד הקירות של חדרי האורחים מצויים שני חורים שדרכם מסתכלות האם והבת על החתן המיועד הממתין להם בחדר האורחים. במידה והאם הייתה חוזרת לחדר עם כוס קפה, אז הייתה החתונה מתקיימת. מומלץ לבקר בקסטוריה בזכות מיקומה הגיאוגרפי המיוחד, הנופים המרהיבים, ההיסטוריה המעניינת שהשתמרה, הארכיטקטורה הייחודית, המטבח היווני האותנטי שהישראלים אוהבים, מקומות הבילוי בעיר וקבלת הפנים היוונית החמה.